שבועות, כמו שאמרתי כבר קודם, זה חג מתן תורה שבו אנחנו קוראים את מגילת רות, אם כל הגרים. זה סיפור מקראי על קבלת הגר, על הזר, על שילובו בזהות הלאומית שלנו. זה הנושא הבא שלנו, גיור במדינת ישראל. על החוקיות סביב נושא זה, על הבעייתיות, על התהליך הלא פשוט הזה, ועל מסלולי הגיור השונים. נדבר כאן עם דוקטור שאול פרבר, אמרתי נכון? יפה, דוקטור שאול פרבר, שהוא מנהל מכון איתים, פרופסור מיכאל קורינלדי, שהוא עורך דין לענייני גיור, ופרופסור למשפטים מהמכללה האקדמית נתניה, ושלומית ציון, גיורת מהולנד, לפני 3 שנים. נכון. שלום לכולכם. שלומית, בעצם את הכי מעניינת פה בעל יד השולחן, משום שאת עשית את הבחירה ויצאת לדרך, ואני רוצה להבין איך זה קרה. סיפור ארוך. אנחנו נתגבר עליו. אני וגם בעלי גדלנו נוצרים בהולנד, אבל פרוטסטנטים. אז גדלנו עם התנ"ך, ומאוד אהבנו את עם ישראל ואת התנ"ך, וידענו כבר שעם ישראל זה עם מיוחד, עם של השם. אז, ולאט לאט, אחרי שהתחתנו, הלכנו לארץ לבקר ולחופש. וראינו, אבל לאט לאט ראינו... את יודעת מה מוזר לי עד עכשיו הסיפור? שזה קרה לשניכם ביחד. כאילו, אם למישהו אחד זה קורה, אני מבין, שלזוג זה קורה, זה כמעט מוזר, לא? כן, אבל בעלי הוא התחיל עם זה. אוקיי. אז יום אחד הוא אמר, יש דברים בברית החדשה, זה לא מתאימים עם התנ"ך, עם התורה. והוא התחיל לבדוק. ואני הייתי איתו. ולמדנו ביחד, וגם הוא היה כומר בקהילה, ולמדנו עם הקהילה, דברים הוא היה כומר בערך? כן. את אומרת, כן. אז למדנו ביחד, וראינו יותר ויותר את טעויות בברית החדשה ובנוצרית. נוצרות. אז, סליחה, העברית שלו לא כל כך. אז וגם שהאינתיפאדה השנייה התחיל, התחלנו לעשות טיולים בארץ, ושהיהודים ידעו שלא כל העולם נגד ישראל, ושיש אנשים בעולם שהם כן אוהבים את עם ישראל. ואז הלכנו גם ליישובים בשומרון, ויהודה, וגוס קטיף, ואז ביקשנו שם דעתים, והיה ממש קליק כזה. אז חזרנו ולמדנו עוד. אז לאט לאט זה... איך אומרים את זה? זה גדל? כן, צמח. כן. צמח וגדל. אז, כמה שנים נמשך התהליך? הכל? כן. זה 5-7 שנים. מההתחלה שהתחלנו לחשוב... זה לא איזה מהלך אינסטנט כזה, זה היה תהליך אמיתי וארוך. כן, אבל בהתחלה לא חשבנו באמת להתגייר, אבל רק חשבנו, אוי, יש דברים לא מתאימים ויש דברים לא נכונים בנוצרות. אבל... ומתי נפלה ההחלטה? איך פתאום... אז לא, אז זה היה, לא היה פתאום, היה ממש לאט לאט. אז ביום אחד בעלי הוא אמר, כן, אני רוצה להתגייר. וגם סבא שלו היה יהודי, אבל הוא התחתן עם גויה, אז הוא היה ממש יותר... איך מקבלים את זה בקהילה? בקהילה שלו הוא כומר, איך זה משבר נוראי? נכון, היה קשה, היה אנשים, הם גם הרגשו שזה נכון, זה האמת. והיה גם המון אנשים כעסו, והמלכו, ולא רצו לדבר איתנו. איפה בעצם ערכתם את הגיור? מי עשה את זה עבורכם? התגיירנו פה בארץ, ולמדנו באנטוורפן, בבלגיה. שם למדתם יהדות? כן. למדנו קודם הרבה לעצמנו, עם ספרים, ו... גם עם חברים מישראל, אבל גיור פה בארץ. את יודעת, שלומית, שיש הרבה חילונים יהודים במקור, שאת יכולה ללמד אותם, לדעתי, עכשיו כבר פרק ביהדות, אבל בוא נשאר עכשיו את הרב פרבר, איך בעצם כל אחד יכול להתגייר? מה הכלל? יש את המשפט הקשה, שהוא לא אופייני לכל דת, קשים גרים לישראל, כספחת נאמר, אז בוא ננסה להבין. היו תקופות שונות בהיסטוריה של העם היהודי שבאמת לא קיבלו גרים.
אני לא מיסיונר, אבל המכון שהקמנו בעצם מנסה לעזור לאנשים שרוצה להסתפח תחת כנפי השכינה, שיהיה לכם יותר קל ממה שזה נמצא היום. האמת היא שאני פגשתי את שלומית דרך האימייל לפני 3.5 שנים, כשהם התקשו להתגייר כאן בארץ, ואנחנו, המכון שלנו עזר להם בעצם בחלק מהדרך, לא כולו ודאי. מדובר כאן, ברור לכל הצופים שמדובר כאן על מישהו מיוחד במינה, אבל בהחלט כיום, כיום במדינת ישראל יש רצון מצד העם היהודי בעצם לעזור לאנשים להתגייר, ובעצם מכון עתים אנחנו מנסים לעזור להם. זה לא פוסל את, את ההיסטוריה, אני אומר, היו תקופות לכאן ולכאן. כיום במיוחד כשיש 300,000 אנשים שהם מזרע ישראל, אנשים שעלו ארצה כיהודים תחת חוק השבות, והם יהודים מבחינה סוציולוגית, הם חגים את ה... הם חוגים, שמחים בחגים של ישראל, והם שומעים שבת בצורה זו או אחרת, ואינם יהודים על פי ההלכה, אז בהחלט יש איזושהי חובה מטעם מדינת ישראל. יש משהו כמעט מבלבל היום, כי יש באמת העלייה שהגיעה מברית המועצות לשעבר, שאליה התייחסת. יש את העלייה האתיופית שהקשר שלה הוא בלתי ניתן להכחשה לאורך שנים עם, עם היהדות בלי התורה שבעל פה. יש עכשיו את בני המנשה, נכון? את, כן, נכון. שבעל... בני המנשה זה סיפור קצת אחר, אבל אנשים שבאמת התחברו לאורך השנים, ובמיוחד בספרות ההלכתית, מופיע קטגוריה אחרת למה שנקראת זרע ישראל, אנשים שהסבא שלהם היה יהודי, אפילו שהאימא לא הייתה יהודיה, ומתייחסים אליהם אחרת, והעלייה מברית המועצות מוכיח את הדבר הזה. בהחלט, הסטנדרטים הם אחרים לאנשים שבאמת רואים את עצמם כיהודים, וחיים חיים יהודיים, והם באים מזרע ישראל, ואנחנו צריכים להתייחס להם אחרת, ואנחנו בהחלט מנסים, ככל שביכולתנו, לעזור לציבור הגדול הזה, כדי שכולם יכולים להתחתן במדינת ישראל, ושאנחנו באמת מחבקים אותם ומקבלים אותם כחלק מהעם היהודי לכל דבר. אני צריך להגיד, אני גדלתי בתנועה בארצות הברית, אבל בתנועה לשחרור יהדות ברית המועצות, כן? אני גדלתי בצעקות, ואני מתאר לעצמי שאתה גם כן, כן, למדת והפגנת למען יהודי ברית המועצות. ועכשיו שהם כאן, אנחנו לא נאפשר לעצמנו לתת להם סטירת לחי, ההפך. צריכים לחבק אותם, להגיד, אנחנו שמחים שבאתם סוף סוף, באמת מדובר על קיבוץ גלויות, ואנחנו נעשה ככל שביכולתנו, כדי שבמידת, אתם רוצים להתגייר. אנחנו תכף נשוב אליך, פרופסור קורינלדי יושב פה כבר בשקט המון זמן, ואנחנו רוצים לשמוע באילו בעיות משפטיות, תיאורות, נתקלים אנשים בתהליך של גיור. קודם כל אני רוצה לומר ששלומית אחותנו את, בכל דבר ועניין. אני שמח לעסוק וללמוד בנושא הזה וללוות גרים. אני צריך לומר שמדינת ישראל היא מדינת עלייה, אבל יחד עם זאת, רבים מהגרים נזקקים לא רק לבית דין של גיור או לרבנים שיסעו להם, אלא גם לעורכי דין שילוו אותם. כי הבירוקרטיה הישראלית, במקום לקבל אותם עם שטיח אדום, כפי שצריך להיות, אני מניח ששלושתנו מסכימים בעניין הזה, עושה קשיים כאלה ואחרים של נהלים. הרי צריך לדעת שבהתחלה, עם קום מדינה, לא היה צריך בהגדרה של יהודי. מי שבא ומציר שהוא שייך לחברה יהודית, אז קיבלו, במשך הזמן הבינו שהדברים מחייבים הגדרה, ויש הגדרה בחוק השבות, הגדרה ברורה, יהודי, מי שנולד לאם יהודייה או שנתגייר. אבל כאן התחילה הבעיה, מי הרב המגייר ומי הבית דין המגייר, ואני בגילוי לב אומר שעד היום הזה הנושא נמצא במאבק משפטי, מלחמת... כלומר... מלחמת אחים כמעט, בנושא הזה. כלומר, מה היה קורה לשלומית אם הייתה נוסעת לארצות הברית,
ומוצאת רב רפורמי ומתגיירת אצלו. מה היה קורה לה בשובה לך? אז מה שקרה הוא במוצאת הזמן שהיו גרים רפורמים שבאו למדינת ישראל ואמרו תקבלו אותנו, שתעצבו בסוכנות בחוץ לארץ, ולמעשה לא קיבלו אותם, היו צריכים לעתור לבגץ על מנת שיקבלו אותם, והבגץ חייב את המדינה לקבל גם גרים רפורמיים. אבל הגר הרפורמי יש לו בעיה קשה. בנישואין? כיוון שאם יש לו ילדים, הילדים יבואו להינשא כאן בארץ, אז ברבנות האורתודוקסית, שהיא מטפלת בכל ענייני הנישואין על פי חוק, כן? החוק אומר שנישואים וגירושים יערכו על פי דין תורה, ויש אמנם בחירות וכיוצא בזה, אבל יש, הרבנות האורתודוקסית שולטת באופן מלא על המוסדות הדתיים, בתי הדין, מועצות דתיות וכולי בארץ. עכשיו, כשהוא יבוא אותו גר רפורמי, או הבן שלו, וירצה להתחתן, יגידו, אנחנו לא מכירים בגיור שלך. וזה דבר מאוד קשה, קוראים לזה בלשון משפטית פיצול סטטוס. זאת אומרת שאחד מכיר ואחד לא מכיר, איך זה יכול להיות כשמדובר על יהודים? זה הופך להיות מין יהודים לחצאים ואין יהודים. אני רוצה לדבר רגע על שלומית, סליחה שאנחנו מדברים עליה. שלומית היא כרגע, אמרת, אחותינו, היא חלק מהעם היהודי, וכך יהיו בניה ובני בניה. השאלה היא אם יש דבר כזה שהיא גרה על תנאי, כלומר אם היא פתאום תאכל מחר בבוקר חזיר ולא תמלא אף מצווה, סליחה, האם היא יהודיה לנצח? לא, גיור הוא תהליך בלתי הפיך. גר ש... אפילו אם חזר... לא דיברנו עלייך. כן, חס וחלילה. תראה, אני בטוח ש... הרבה גרים עומדים במקום יותר נכבד מבחינת שמירת מצוות מאשר סתם ישראלים וסתם יהודים. אבל ישראל שחטא ישראל הוא, גם הגר הוא חוסה תחת הממרה הזאת, ישראל שחטא ישראל הוא. זאת אומרת, גר שחזר לסורו הוא עדיין חלק מישראל, הוא ככל יהודי אחר שהחליט לא לשמור מצוות או שאיננו מאמין, אין שוני בעניין הזה. ו... רב פרבר, בוא נעשה סדר. אני רוצה להגיד שני דברים. ראשית כל, גם רק לתמוך בנושא הביורוקרטי, וזה סקופ תקשורתי שאף אחד לא יודע, אבל שלומית כיום, לאחר החלטה של היועץ המשפטי לממשלה, לא הייתה יכולה להתגייר כיום במדינת ישראל. למה? לאחר הגיורה של שלומית ואריאל, ועוד כמה גיורים שאנחנו עזרנו להם, היועץ המשפטי לממשלה עשה סטופ לדבר הזה שאנשים שלומדים בחוץ לארץ יכולים להתגייר כאן. וכיום יצא מסמך מטעם היועץ המשפטי לממשלה שפשוט פסק את המדיניות הזאת. אז מדינת ישראל כיום לא יכול לגייר אנשים, לפחות בסטטוס של שלומית הייתה. זה נשמע לך הגיוני הסיפור הזה? לא, ואנחנו במכונית לוחמים נגד הדבר הזה. עד היום בלי הצלחה. ממה הוא נובע? מה המחשבה? שהמורים פחות טובים או לספק עבודה למורים כאן? מדינת ישראל מאוד מפחד מגיירים. הסעיף הזה בחוק השבות, או ליתר דיוק בתיקון חוק השבות, שמאפשר לגיירים להגיע לכאן, מאיימת על מדינת ישראל מבחינת מדיניות הגירה של מדינת ישראל. מדינת ישראל מאוד מפחדת שהמון אנשים ינצלו את הגיור כדי לקבל אזרחות. והאמת היא שהם פחדו ששלומית תעשה אותו דבר. אני פונה עכשיו למדינת ישראל ואני אומר, תראה את התוצאות ואתם תחליטו. מבחינת ביטול גיירים, אז בשנה האחרונה הגיע לידינו למכונית עם 6 מקרים של גיורים שניסו לבטל אותם בצורה זו או אחרת. 2 מהם במסגרת בית הדין הרבני. אנשים שבאו להתגרש, והיות ואנשים האלו שעברו גיור, ואז שנים לאחר מכן, באו להתגרש, והדיינים בבתי הדין הרבני קבעו שהגירושין היא בעצם, אין צורך בגירושין. היות ואנשים האלו, אנחנו לא מקבלים את הגיור שלהם. הגיע לידינו גם כן עוד 4 מקרים של אנשים שעברו גיור, כמו הגיור של שלומית, במערכת הגיור של מדינת ישראל, בבתי הדין לגיור, ובתי הדין לגיור עצמם ביטלו את הגיורים של עצמם. עכשיו, אני לא רוצה להכניס אנשים לפאניקה. זה מקרים מאוד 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 מוזרים ובעייתיים.
אבל לפי תקנות הגיור של 2006, יש מהלך כזו שנקראת ביטול גיור. לצערי ולדעתי, דיינים קיצוניים שרואים, קנאים, אפשר להגיד את זה, ואני צריך להגיד את זה, מנצלים את זה כדי להפוך את מדינת ישראל למדינה של בעלי תשובה, דבר שאני לא מקבל אותה, אבל אני לא חושב שזה הופך להיות תופעה, אבל בהחלט אנחנו מנסים לבלום את תחילת התופעה הזאת ככל שביכולתנו. שלומית, מה צריכה אותנו? איזה עם יהיר וזה שעושה לך טובה, ואת צריכה ללמוד פה ואת צריכה ללמוד שם, במקום שיחבקו אותך ויקבלו אותך. מה זה עושה לך הדבר הזה? ברוך השם, הם לא עשו לנו בעיות. אז בשבילנו זה היה ממש טוב, לא קל. לא קל, אבל הארץ קיבלו אותנו טוב. היינו צריכה לחכות קצת על התעודה ודברים כאלה, אבל בסדר. אנחנו שמחים שאנחנו פה. את לא מתחרטת בינתיים. לא, לא. ספרי לנו, אנחנו בימי מגילת רות. אני רוצה להבין את התחושה שלך במעבר הזה ליהדות. מה קיבלת מזה? אני לא מבינה את השאלה. ברגע שהפכת יהודייה, אני שואל, בפנים, עמוק אצלך, מה קיבלת מזה? אוי, קשה. מה זה עשה לך? בדרך שאנחנו התגיינו? כן, זה מיוחד, אבל לא... האמת זה שזה כזה לאט לאט, וזה לא, זה שינוי ממש גדול, אבל לא פתאום. אבל ברגע שהתגיינו חשבו, אבל עכשיו זה ההתחלה רק, זה לא הסוף של הסיפור. אבל זה הכי מיוחד בשבילי היה הילד שלי, היה בן, הוא היה שלוש וחצי, והוא היה במקווה. והוא אמר, עכשיו אני יהודי. זה ממש מתרגש. זה ילד קטן שמרגיש את זה ככה. אז אנחנו שמחים, אנחנו ממש בסוף צריכים להיפרד. בבקשה, משפט אחד. כן, אם יורשה לי, אני רוצה לומר, נוכחתי בטבילות רבות של גרים, בשלב הטבילה, כאשר מקבלים מצוות, הם אומרים חוויה נפשית. וזה מהפך שהאדם עובר, ולפי דעתי, אני גם מניח ששלומית, היא פשוט אולי עברה את החוויה הזאת בהדרגה ואולי לפני כן, אבל אכן זו חוויה שהאדם עובר ושאין חזרה ממנה. פרופסור גורינלדי, תודה רבה. שלומית ציון, אחותינו, תודה רבה. ותודה גם לך, דוקטור פרבה, תודה רבה. פרבה.